זה וידאו, קדימה, תגידו משהו. אני לא יוצא עם חברים היום. יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. למי יש זמן לעבודה היום? יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. למה ללכת לקולנוע? יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. זה הרי המבזק הישר מהשב"כ. יש מלחמה שידור ישיר. בקליק את העולם מדליק במכשיר, מזבזב בערוצים, במסך על הקיר. כבר לא יוצא לברים, לא מתעסק עם בנות, על הכורסה מחובר לחדשות. יש מלחמה שידור ישיר, את זה אני לא אפסיד. זה הבידור מספר אחד היום בכל העיר. יש לי בירות קרות, להתראות חמות, הבאתי קילו גרעינים, רעננתי מסכות עכשיו. מת לראות מה לובשות המגישות, תנו לי זום אין על התמונות הקשות. לא חסרות גופות וצילומי תקריב שלא מרגישים כלום, לא מכאיב. עוד הפיכה צבאית או איזה לינץ' אלים שיעביר את השעמום של החיים. הנה זה מתחיל, עולות הכותרות. שיט, הם כבר יוצאים לפרסומות. אין לי תנאי לריקודים היום. יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. כיביתי את האורות ואת הפלאפון. יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. אפילו חיים יבין חוזר היום למשחק. מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. והרי המבזק הישר מהשב"כ. יש מלחמה שידור ישיר. השלט לחוץ, מעביר ערוץ, עוד פעולת חיסול, עוד ניסיון חילוץ. מה קורה בחוץ? מאבד מיקוד, זה כמו שלג לבן וזוהי המציאות. משדרים מלחמה, נוף נראה מוכר. תימן, איראן, אולי בכלל זה כאן. לפי הלוויין לא מזהים את המדינה כי זו אותה מלחמה בתחנה שונה. כותרות אדומות מבשרות על מתים, כנראה שהשלום מוכר ואין קונים. אז נלחם על הקרקע בשם האלוהים, ונעשה מזה סיפור שיגלגל כספים. אש ודם, מביא רייטינג מצוין. אש ודם, בידור לכל העולם. אש ודם, שווה כסף מזומן. אש ודם, אש ודם. לא יוצא עם חברים היום. יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. למי יש זמן לעבודה היום? יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. אני שמתי את האישה בממ"ד כבר מלחמה שלשום. שידור ישיר בטלוויזיה. והרי המבזק הישר מהשב"כ. יש מלחמה שידור ישיר. מניאק מי שלא גנרל, כל אזרח חייל. מי אתה בכלל? רק מטרה וזל. כולנו ביצים בסל בנפילה חופשית. האדמה פוערת פיה, יש כותרת ראשית. לא צריך פה שחקנים, מאפרים במאים. התסריט ידוע מראש, אין זכויות יוצרים. האפקטים בחינם, הפגזים כלולים. צריך רק חיילים שיהיו בשר לתותחים. קוראים לזה שואו-ביז, זה עסק מלוכלך. בבית הקהל רוצה גם על המסך, גם על המסך. אלו יקרי הדברים בו זמנית ב-90 ערוצים. קולות מלחמה עולים אצלי בסלון, וכשהרמטכ"ל ישתחרר הוא יפרק את הקופון. כשאחד מקבל כדור בראש, אני מקבל את הצ'קים טוב למות בעד הרייטינג. אין זמן למזמוזים היום. יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. כיביתי את האורות ואת הפלאפון. יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. אפילו חיים יבין יחזור היום למשחק. מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. והרי המבזק הישר מהשב"כ. יש מלחמה שידור ישיר. רואה דבר מוזר, הפרצוף של אחד החיילים נראה מוכר. מתקרב למסך, לא מאמין לעצמי. החייל הזה הוא אני. החייל הזה הוא אני. אני לא יוצא עם חברים היום. יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. למה לי ללכת לקולנוע? יש מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. ואסטלונה נשלח לאשקלונה. מלחמה שידור ישיר בטלוויזיה. והרי המבזק הישר מהשב"כ. יש מלחמה שידור ישיר.